שלום חובבי רובוטריקים, היום לא ביקורת, אלא סוג של שיפור הדמויות, אבל לעניים ועצלנים. המוצרים, המצרכים, רובוט, או איזשהו דמות שרוצים לשפר, והיום הדבר היחידי שאני אשתמש בו יהיה רק זה. לא טוש שמפיל מגטרון, אלא טוש כסף. כן? הרבה מהבעיות של הדמויות היום זה שאסבו חוסכת בצבע. איזה צבע? במיוחד בכסף. או כרום. אז מכיוון שאני לא מתחיל לצבוע עכשיו עם צבעים של קיטים ושל מודלים, אני פשוט הלכתי וקניתי ב-13 שקלים צבע טוש כסף. צריך לנער אותו. לקחתי את המגטרון RTS שכולם מכירים, עם הקצה המעצבן הכתום, וצבעתי אותו בכסף. פשוט מאוד, לוקחים את הטוש, צובעים. צריך לצבוע מהר ואחיד, מכיוון שזה מתייבש מהר מאוד, וברגע שמתייבש חלק מסוים וצובעים אותו שוב פעם, זה יוצר מין פסים מכוערים כאלה. אני לא יודע אם תוכלו לראות, כן, אני למדתי את זה על בשרי, אבל התוצאה הסופית היא נאה ביותר. מקבלים את מגטרון במצב ה-P38, כאשר כל הקנה שלו כסוף, יפה, הרבה יותר אמיתי למוצר הסופי. דוגמה אחת. דוגמה נוספת, לקחת פשוט ולצבוע בתוך הטסות של הגלגלים. איפה שאין את צבע הכסף והוא סתם שחור, אפשר לצבוע בכסף, ואז מקבלים גלגלים עם טסות כסופות, שזה הרבה יותר מדליק, הרבה יותר איכותי. כמובן מי שרוצה ויכול להוסיף מדבקות של ריפו לייבלס או כל מדבקה אחרת שמוסיפה לאותנטיות של הדמות, מוסיף בהחלט. דבר נוסף שאהבתי, לקחתי את ווינד צ'ארג'ר RTS וצבעתי לו לא את כל הטסות, אלא רק את הסימונים של הברגים, של הגלגלים. וזה יוצר את הדבר המדליק הזה. כן? ממליץ בחום, נורא פשוט, קצת נגיעות של צבע, והכל עובד. דוגמאות נוספות למי שמעוניין. התחלתי לעשות את זה גם עם פראול. בהתחלה לקחתי את Legends Optimus מהסרט השני, צבעתי לו את הגריל בכסף, כמו שאני מקווה ניתן לראות. צבעתי לו קצת גם את הצדדים בכחול, כדי שיתאים לאלט מוד שלו. אתן לכם דוגמית. בואו נהפוך אותו רגע חזרה. אוקיי, אז צבעתי לו פה את החלקים האפורים בכחול כדי שיתאים יותר. פה את הנקודות בכחול, גם מקדימה, כל אלה בכחול. סך הכל טיפה משפר יותר את הדמות, עושה אותה יותר קרובה לאיך שהוא נראה בסרט. גם פה את החלק הכחול בזרועות, שהוא במצב רובוט. דבר נוסף ואחרון, החביב עליי, RTS Classics Jazz. את זה שהוספתי לו את הסמל כולם כבר יודעים. צבעתי לו מאחורה את האורות בלם בכחול, באדום. הוספתי כסף על האגזוזים, מקווה שאת זה ניתן לראות. מה שהיום עשיתי, לקחתי וצבעתי לו גם את הטסות שלו, או rims כמו שאומרים באנגלית, וזה נראה מדליק. כשהרקע שלו שחור וצובעים את זה בכסף, זה נראה כרום. תראו איזה יופי.
אז זהו. זה לפינתנו עד היום. אני מקווה שנתתי לאנשים רעיונות איך לעשות שיפורים בלי להשקיע יותר מדי ולהתלכלך. כמה שניות זה מתייבש, זה נראה הרבה יותר טוב. אז נתראה בווידאו הבא, להתראות.